טוב, עכשיו הזמנתי בדיוק את הכרטיס אשראי של הוואן זירו שקיבלתי. כמו שאפשר לראות, קיבלתי עכשיו במשלוח מיידי לאחר 4 ימים שעשיתי את ההזמנה של הוואן זירו דיגיטל בנק. קיבלתי אותו. בואו נפתח אותו ונראה. בא עם שליח, כמובן, לפני שהוא מגיע צריך להראות לו תעודת זהות. וכמובן רק מי שהוא מנהל את הבנק שלו יכול לקחת מהשליח את את הכרטיס אשראי. והנה הוא ככה, הוא נפתח בבקשה. איזה יפה. הנה, וגם קיבלנו מעטפה כזאת יפה. תראו איך הוא נסגר. ממש מושקע. זה הבנק. וואן זירו, שנרשמתי לפני 4 ימים וקיבלתי את הכרטיס מהר. הכרטיס יופעל באופן אוטומטי בשעות הקרובות. הקוד הסודי הוא באפליקציה או בעמוד של הכרטיסים בצפייה בקוד. יש לי עוד דף שקיבלתי ששם מראה לי, מנחה אותי איך בדיוק לעשות את הפעלת הכרטיס. יפה, נכון? בבקשה.